חברים שלום עליכם, בעזרת השם, חוק ברסלב, י"ח כסלב. מיקוטי מוהר"ן, זה המשך של התורה, כ"ה, בזכות חבינה, נחמן נחמן נאומן, ד. ואי אפשר להכניע הקליפות, היינו הדמיונות והמחשבות והתאוות והבלבולים, והמניות שבמדרגה, אלא על ידי גדולות הבורא. וזה עניין של חנוכה גם כן, של ההודעה. ש... שהיא קשורה עם הכנעת הקליפה של יוון ו... וזה נראה לי. כמובן בחוואה, כן אבל ראיתי את זה גם בליקוד הלאכות אז נראה לי שזה צודק מה שאני אומר. גם זה נותן לי לחשוב שאנחנו צריכים בעזרת השם בלי נדע, להתחיל לעשות אוצר העירה שהוא קיצור ליקוד הלאכות על העניינים או קיצור ליקוד הלאכות והיא בהנחה אני מציע שם שנזכה להוסיף אותו. כן. אז כמובן ברוונות של הודו השם קרוב בשמו, שזה המזמור נתקן להכניע הקטיפות שביצירה, כי נתעוררים נגד העשייה שעולה ביצירה, ועל ידי שמזכירים גדולות הבורא נכנעים אין, אין שם. כי פנימיות היצירה עולה לבריאה, ופנימיות העשייה עולה ומלביש לחיצוניות יצירה אין שם. ובהתגלות גדולת הבורא, הוא על ידי צדקה שנותנים לעני הגון. כי עיקר הגדולה והפך הוא <אח> התגלות הגוונים. וכסף וזהב הן הן הגוונים, והגוונים עילאים בהם. וגוונים עילאים המנובשים בכסף וזהב, אין <אח> לעירין, אלא כשבאים לאיש הישראלי, כי שם מקומם. ונכללים זה בזה, ומתנערים אלא. אלו עגבנין, עגו, בבחינת ישראל אשר בך את פר כי במקום עגבנין אינו אלא אצל איש הישראלי. וכשמתנערין עגבנין, אזי הקדוש ברוך הוא מתגדל ומתפאר בהם, בבחינת לי הכסף ולי הזהב, ונעשה מהם בגדי ישע. ישע, הסתכלותם, כמו אישו אל השם, וזוהר ידחו צדיק. עמוד ב' אין שם. מחמת הפר הכל מסתכלים בו, כי כולם מתהווים להסתכל בו. אמו יוזף הצדיק אגב, אבל כל זמן שהכסף זהב אצל העקום, אז העגבני נעלמים אורם ואינם מאירים, כי אין שם מקומם. כי אין מקומם אלא אצל איש הישראלי, מבחינת ישראל אשר בחייל פער. שם פאר עגבנין. ואולי, אולי זה קשור עם העלת של יוסף, שהוא היסוד, שהוא מבחינתי, אני חושב שהוא גם כלול מכל עגבנין שמלמעלה ממנו, אני חושב, וזה אחד מהדברים, הסיבות למה הוא היה צריך להיות המשביר, שהוא בתכלס קנה כל הקרקע של מצרים וזה, והוא קיבל כל הכסף של מצרים. ובגלל ובזכות הפאר והצבעים והצבע, שהעגבנין שהכסף קיבל על ידו אז בזכות זה מצחיים המשיכה להתקיים. אבל בלא זה היה ממשיך הרב וכולם היו מתים. ככה אני חושב, יש, אני חושב שיש איזה הבדל שם. אבל גם עניין שכולם היו שחורים המצחים וגם ראו שרה ראו שהיא לבנה שהיא כאילו בת מלכה וגם הוא היה לבן לגביהם אז אולי יש גם משהו שם שהלבן כולל כולל צבעים והכושים כאילו שהיו במצרים לא היה להם צבעים ולכן זה עניין של כאילו אין צבעים ועם צבעים וזה קשור עם זה נראה לי. כל מקרה ובשביל זה אקום תאבים לממון ישראל כל הזמן איי, איי, אף על פי שיש לעקום כסף זהב הרבה תאבים לממון ישראל אז אף על פי שיש לכם ממון הרבה הם תאבים לדינר אחד של יהודי דינר דולר או משהו כזה מה שאתם רוצים שקל כאילו לא ראה ממון מעולם וזה מחמת שהכסף זהב יש תחת ידם אין הגוונים מהירים ואין אכן שורה על ממון שלהם ופה זה סומך מה שאמרתי לפני לפי דעתי אני עושה שילוב בין מה שאני חושב למה שכתוב זה לא שילוב אלא אני מדבר תוך כדי לא לשכוח אני מקווה שזה לא מפחיד לכם אם לא אתם יכולים לשים את זה במיוט בסיילנט ורק לקרוא את הטקסט בינתיים בכל מקרה יש לי רק כמה שניות ככה זה סומך על מה שאמרתי ולכן שורה על הממון שלהם בגלל יוסף הצדיק היה הצדיק והפאר והיופי והחן של כל העולם כולו היה אצלו. כמו שכתוב במקום אחר, שזה עניין, שזה תכונה של הצדיק ככה. כי כמו רבי נחמן גם כן, כל החן שבעולם היה אצלו. כי ככה הפאר והחן לא נתקלה אלא אצל ישראל. וכל ישראל נקראים צדיקים בדרך כלל, ובשביל זה נקראים ראשים, כמו, כמו בעבוד פרק ב', יבוא זהירים ברשות. כי הם רשים ועניים, ויוסף רציתי גם כן היה ראש, כי אין להם הנאה מממונם, כי אלו הם, אה, לא סליחה, רשים זה, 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 זה הגויים, שהם רש מבחינת דל, אוקיי, סליחה, הם רשים, כן, זה כאילו ראש שכבר לקחת ממנו את האלף, בגלל הוא היה מונותאיסט, הוא היה מאמין בקדוש ברוך הוא, אז לכן היה לו אמונה עם א', היה מאמין באשם אחד עם א', אז הוא היה ראש להם. אבל הם שהיו עובדי עבודה זרה היו רשים, פירוש דלים, עניים. כן להם הנאה מממונם כאילו הם עניים ותאבים לממון של ישראל. ובגלל שכתוב שבממון כלול כל העבודה זרה שבעולם. ובגלל שלא היה להם אמונה בקדוש ברוך הוא, אמונת הייחוד כדי להדריך את הממון הזה בקדושה, אז לכן הממון שזה היה דחל, דווקא מכלה אותם, כמו שכתוב גם בסיפורים על מעשיות, על הסיפור י"ב שהוא מדבר על התאוות ממון. נראה לי שזה סיפור י"ב, כן, ו... כן. אז הוא תבין עם המונה של ישראל, כי על ידי המון של ישראל, הישראלי שעורי הפער והחן, והכל תבין להסתכל על הפער והחן. כמו שכתוב שכולם עלו, אה... על אישור, צעדה על אישור, כולם עלו אפילו על, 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 על הסלעים כדי לראות אותו ככה, הוא היה יפה, מלא חן ויופי ופער. אבל דע שתכף ומייד כשהאקום מקבל ממון של ישראל, תכף ומייד מתעלם אכן מהפייר בתוך הממון. אז כאילו זה טריק כזה. הוא רואה את הצבעים שיש אצל היהודי, דווקא אומר וואי, למה אין לי את הצבעים האלה בממון שלי, ובממון שלו יש, אז אני אקח לו את הממון שלו, אבל הוא לא יודע שדווקא בעת שהוא לוקח את הממון שלו, כבר אין צבעים. אז זה כאילו טריק כזה, אבל הם לא יודעים את זה, אז כל הזמן רוצים לקחת את הכסף שלנו. בשביל זה האקום בכל פעם תובע ממון אחר. ישראל. מישראל ושוכח הממון שכבר קיבל כי נתעלם אכן ש... כשבא ליד הרקום וזהו שאין מקרבין אלא בשעת הענייתן וזה בחינת חן בעיני השם, עיני השם, זה עגבנין אלאין זה בחינת כסף זהב שם יקרא החן והפאר זה שאמר רבי מלך ושרה הנה נתתי אלה כסף לאחיך הנה הולך כסות עיניים כמו ברשת היינו כשיצא הממון מן הרקום ליד הישראלי, תכף נתגלו עגבנין ונעשו בבחינת בגדי ישע, היינו כסוד עיניים שהכל מסתכלים בהם, שהכל תאבים להסתכל בהם. ועל ידי צדקה שנותן מממונו, ניתקן כל ממונו ונננגלין עגבנין ומאירין, ונעשה כל ממונו בבחינת ליה כסף וליה זהב ובבחינת יש... ישעיה. המחלף בגדי ישע מעיל צדקה יעתני. ואפילו זה המעות שלוקחים... ואפילו, ואפילו זה המעות שלוקחים העקום מאיתנו, נחשב לצדקה. וכמו שאמרו חכמנו זכרונם לברכה, ואינו קשייך צדקה. בזה אינאיך ברכות בחשבון, על זה הגוונין, בחינת כסף וזהב, נתברכין על ידי צדקה, שכל פחותה נצטרף לחשבון גדול. ואפילו על ידי ממון הממון שבא לתוך יד העקום, הנקחם בת חבים, גם זה נחשב לצדקה, כמו שכתוב, ונוגשייך צדקה. וזה דווקא על שער בת חבים, כשעדיין על שער וקודם שבא ליד העקום. עדיין שורה אכן על הממון, אבל אחר כך נעלם אכן כנ"ל. וזהו שאמרו סווי דבי אתונה, ערבי לן מנה דלה שביה לחבלה. ואי בודיה, ובשתוהו ולא אין לתראה. ואמר להון, אי תומרה וסדחי לפתח עם הכותל. לפתח עם הכותל, ופירוש בודיה, די יפה בגלל ש... בודיה זה בדיות הלב, מה שבודה מליבו היינו המדמה הנ"ל, היינו בחינת שחירות לב הנ"ל, שזה הכוח המדמה שבלב, ואיך הוא מתפשט על האדם שעולה ממדרגה התחתונה למדרגה עליונה, והקליפה הזאת היא שהיא המדמה, לא שווה לנגד עיניה, ההפסד וחבלה שנפסדת. וואו, שנפסדת כבר מהאיש שהיה במדרגה עליונה. ואף על פי כן היא מתגברת אחר כך כנעת. ולא היה לטעה היינו שלא יכול האיש להיכנס לשער קדושה, שהיא השכל, מחמת התגברות המדמה. ועצה הייעוצה על זה, סתירת הפתח, שהוא המדמה, שהוא הטומאה, כמו הבא לטעמי פותחים לו, יומא ל"ח עמוד ב, והוא בחינת בראשית ד' לפתח חטאת רובץ, וסתירתו על ידי הגוונין הנ"ל, שהוא גדולת הבורא הנ"ל. בין בחינת כותל, תל, זוהר משפטים קט ז, אין. עמוד א' הזוהר אומר, קו זה בחינת שם הקדוש ברוך הוא, יותקי בהפקש, שירוגים 26, חוויה שהוא בחינת הגוונין, כמו שכתוב בתהילים קו, קו ז, השם אורי, שהוא אורות הגוונין, וישעי, או בחינת בגדי שרנן. והוא תל שהכל פונים לו, אה, כאילו, כן, מזוהר ותאבים להסתכל בו. כאילו תל סטון או תל אביב או תל, תל זה, כאילו, שהכל פונים לו. אז בכותל סך הכל זה שם השם שהכל פונים בו. זה, זה הפירוש של הכותל. ועכשיו שיש לנו נענח, נמנחמן נחמן שהוא קבור שם, מתחת הקודש הקודשים, לפי מה שהבנתי, לפי מה שאני הבנתי מהדיבורים של רבי ישראל, אז לכן השחקנו לגמרי. גם יש הרבה דיבורים גם כן שבאים, שרבי ישראל אמר לכמה אנשים, ללכת לכותל וזה אותו דבר, שאם אתה הולך לאומן. עוד פעם, כל מה שאני אומר, אני אומר עם מה ששמעתי, עם הבנתי, כאילו, אני אף פעם רוצה שמישהו יגיד, אבל אתה אומר, את זה לא נכון. לא. אני אומר דברים ששמעתי בגלל שגם חשוב לכם לדעת את הדברים האלה, רק יש חסר דיוק לפעמים וחסר זה, אבל בדרך כלל הכוונה והכיוון של הדברים הם מאוד נכונים. Uh, עכשיו גם הקונטקסט צריך לחקור, גם כן על הקונטקסט לקחת ספרים, לחקור, יש לכם חי סבא, יש לכם שיחות עם שמעון גרוזקוט uh, וכל המשפחה שלו שהם ממש יקרות רבי ישראל, יש הרבה הרבה חברים גם כן שיכרות רבי ישראל. אני יכול לתת לכם רשימה של שמות ענקית, כל מי שרוצה לקרוא ולאמת בטח שהוא צריך לחפש, רק אני נותן לכם פה כמה דיבורים שהם לפי העניין, אבל אחר כך לא רוצה שזה שלום אף אחד יבוא בטענות ויגיד אמרת דברים וזה, לא, אני אומר מה ששמעתי בקונטקסט הכי נכון שאני יכול לבטא, ואחר כך זה ביד השם, ביד כל אחד לחפש את האמת, לחפש, לחפש ממש את המקורות, איפה, איך ו... אני אשמח להדריך אתכם בזה הכי טוב שאפשר, גם שגם אתם תחפשו אחר כך בדרכים שאתן ש... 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 לכם בעזרת השם בלי ידע. אבל זה כל אחד צריך לעשות private message ולראות PM. Okay, מסימן כד עד כאן לשמור רבנו ז"ל, עכשיו היי. Hey. גם דע שכדי להכניע קליפה, שהמסבבת בכל מדרגי הקנ"ל על ידי על זה צריך שיורח שמחה של מצווה על עצמו. היינו שישמח על לב שיזכור שזכה להתקרב לאשר מדבר וזכה להתקרב לצדיקים המקרבים אותו לאשר מדבר, ועל ידי השמחה זו הוא משבר הקליפה ונכנס למדרגה שנייה. שייך לעוד א', זבחי אלוהים רוח נשברה, ששבירת הדמיון הם אי הקורבנות וכולי עין שם, וזה בחינת סמיכה על הקורבנות. כי הקורבנות מביא אין מבהמות שהן מבחינת כוח המדמה, כי הבהמה יש לה גם כן כוח המדמה. וכשאדם הולך אחר המדמה שבלב, דיינו אחר תאוותיו, חס ושלום, שבאים מכוח המדמה, וזהו מעשה בהמה ממש, כי גם הבהמה יש לה כוח המדמה, ועל כן כשאדם חוטא חס ושלום, וכל החטאים באים על ידי כוח המדמה, שמשם נמשכים כל התאוות, על כן הוא צריך להביא קורבן מבהמות וצריך לסמוך עליו ולהתוודות על כל חטאיו על קורבן בשעת הסמיכה ועל ידי זה נמשכים כל החטאים וכל כוח המדמה על הבהמה שהיא בחינת המדמה הכנ"ל. אחר כך תכף נסמיכה שחיטה ושוחטין הבהמה לקורבן. על ידי זה נכנע ונשבר המדמה. ב' וג' שם כשאדם נעתק ממדרגה למדרגה, אזי צריך לא ללך דרך אלו הדמיונות כדי להגיע לקדושה. ותכף כשעולה למדרגה השנייה, אזי נטוררין הקליפות שבמדרג... שבמדרגה הוא מסבבים אותו, וצריך להכניע אותן מחדש וכו' אין שם. ואף על פי שכבר נשבר הקליפה שבמדרגה העליונה וכו', אף על פי כן, כשפנימיות של עליון נעתק משם וחיצוניות של תחתון עולה, אזי הקליפה חוזר ונאור וכולי אין שם. ואמר אז בזה הלשון ובזה טועים החסידים הרבה שפתאום נדמה להם שנפ... שנפלו מעבודת השם ובאמת אין זה נפילה כלל, רק מחמת שצריכים לעלות ממדרגה למדרגה ואז מתעוררים מתג... אז על פי כן, שבפנימיות של העליון נעתק משם וחיצוניות, ופנימיות התחתון עולה. אז זה יהיה קליפה, חוזר ונעור וכולי עין שם. ואמר אז בזה הלשון, ובזה טועין החסידים הרבה, שפתאום נדמה להם שנפלו מעבודת השם. ובאמת, זה לפי הכלל, רק מחמת שצריכים לעלות ממדרגה למדרגה, ואז מתעוררים ומתגברים מחדש הקליפות. שהם התאוות והבלבולים והדמיונות והמחשבות והמניעות כנ"ל, על כן צריכים להתגבר בכל פעם מחדש לחזור ולהכניע ולשבר הקליפות והמניעות וכו' שבכל מדרגה הוא מדרגה מחדש אבל באמת אין זה נפילה כלל כנ"ל. שייך לאות ג' ודע שאין שני בני אדם שווין וכו' נמצא. כשאחד רוצה לעלות ממדרגתו למדרגה עליונה יותר אזי הולך ונעתק האדם העומד באותה המדרגה העליונה, ועולה והולך ונעתק למדרגה היותר עליונה וכולי. אמר אז זה הלשון, וזה בחינת הרמה, מה שאחד מרים הוא מקביע את חברו. כי זה שלמטה הוא גם עולה איתו, אבל שאף אחד יכול להיות באותו מדרגה, לכן כולם עולים איתו. כי על ידי שזה האדם במדרגת האתונה עלה ממדרגה לדרגה, על ידי זה הגביה והרים את חברו שבמדרגה עליונה לעלות למעלה עליונה יותר. ולכן חברו לחברו הגבוה עוד יותר. כי על ידי שזה האדם שבמדרגה התחתונה עלה מדרגה לדרגה על ידי זה, הגביה והרים את חברו שבמדרגה עליונה לעלות למעלה, אה, למעלה עליונה יותר. וכן חברו לחברו הגבוה עוד יותר מחברו עלה עוד יותר למעלה וכן למעלה למעלה. אי אפשר שיהיו שני בני אדם במדרגה אחת כנ"ל. אחר שאמר מאמר הנ"ל, ושם מכנה וקורא כל התאוות היצאה בשם כוח מדמה, אמר אז צריכים לקרוא לו ולכנות לו שם אחר. היינו כאילו מעכשיו, היינו להבא על דבר. יצרה צריכים לקרות אותו בשם אחר, דהיינו שלא לקרות אותו עוד בשם יצרה, רק בשם כוח המדמה. אמר זאת בדרך צחוק, אבל הבנתי שהיה לו בזה כוונה שלמה, ולא זכיתי להבין כוונת... אני חושב שתכלס, כאילו, רבנו כבר חתך את הראש של המלך של היצרה, ועכשיו נשאר רק את הגוף שזז כזה, אבל כבר אין את המצח הנחה הצדיק, הוא כבר הכניע אותו. אז עכשיו צריך לקרוא לו לכוח המדמה, כדי לא לחשוב לתת לו איזה כוח או לחשוב שכאילו, לא, עכשיו יש כוח המדמה, זהו. וזה דיבור מאוד משמעותי, וחזק ועמוק. אז בעזרת השם, אנחנו חייבים לה, לעשות כמו שהוא אמר, ועכשיו לקרוא את ה... זה בשם כוח המדמה, אז פה אנחנו מתחילים גם תורה כבשתו של רבינן, אנחנו נחמן ומאן. לא יודע למה הם שמו את זה פה, אבל בסדר, נעשה את זה ככה. אה, מסיימים ומתחילים קצת אוקיי זה טוב. כ"ו ולשון בנו זוכנו למחר. רציצה דמייט ובעוטה, איכה נפק רוחה. ואמר להו בעיינו דעל. ראשי רציצה דמת, לפרוח שמת בתוך הכליבה. זה יפה בגלל ש... איזה רבי נתן אומר לכם כאילו מסימן כ"ד עד שם זה היה לשון רבנו. עכשיו הוא הוסיף קצת הסברים. כאילו הוא לא הוסיף שום דבר, אבל רק סתם הוא הסביר לפי ה... כאילו, כמו הוא אמר, דבריי של רבנו הם דבריו, דבריו הם דבריי, זאת אומרת שהוא לא שינה כלום, רק הוא הסביר את זה, והוא, ועכשיו, הוא חוזר ואומר לשם רבנו, כדי שנדע שזה ממש המינים של רבנו בלי שינוי. כן, okay? אז רציצה דמיית, אפרוח שמת בתוך הקליפטו. חצי צעזע ופרוח זה בחינת צדיק בחינת נבחר בימיו צדיק ששאלו אותו הצדיק שממית את עצמו הוא מוסר את עצמו בצלותי ובאותי באיזה מין המקומות מן התפילה צריך לו למסור את המשור יותר והשיב להם איך הדען היינו איך שיש לו לעלות ניצוציה הקדושה, היינו איך שנכנסים בו מחשבות זרות וצריך להעלותם כידוע, שם צריך לא למסור נפשו. נער, נעך, נחמן, נחמן, נאמן. נזכה להמשיך להפיץ ולהפיץ, להדפיס ולהדפיס כל מקרה לגלות את התורה של רבינו בעולם בזכות רבינה, נער, נחמן, נחמן, נאמן.